לימודים לתואר שני בפסיכולוגיה רפואית עם תזה, כוכבי 9990. חזרנו ואיתנו כאמור חבר הכנסת שמחה רוטמן, הציונות הדתית. אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים טובים, שלום שלום. שלום, נתחיל מהכותרת של היום. שר האוצר בצלאל סמוטריץ', יושב ראש המפלגה שלך, מחליט כן להעביר את הכספים לרשויות הערביות תחת פיקוח. התחיל דיון ציבורי האם הוא יתקפל, איילת שקד כתבה התקפל כמו טאטלה. זה נראה לי הדבר המצחיק והעצוב בנושא הזה. הרי הבעיה עצמה הוא הייתה מוכרת גם בממשלה הקודמת. במשמרת שלה, כשרת פנים של איילת, קרה מה שקרה, והכספים הועברו עם הרבה מאוד דיבורים על פיקוח, אבל עם אפס פיקוח בשטח. כאן יש החלטה ברורה שהכספים עוברים רק במנגנון פיקוח. ערבו גם את השב"כ בסוגיה, גם את גורמי האכיפה. התגלה בצורה מאוד ברורה, ואני חושב שהתהליך שבזמן די קצר, גם, את יודעת, אפילו לפעמים אומרים מלאך רע אומר אמן בעל כוחו, גם האנשים שביקרו את ההחלטה בהתחלה, מהר מאוד הבינו שאת המציאות הזאת חייבים לעצור, שבסופו של דבר על העברת הכספים חסרת האחריות בתקופת הממשלה הקודמת, שילמנו ועודנו משלמים מחיר דמים כבד מאוד, וחייבים לעצור את זה. ולכן מנגנוני הפיקוח הם העיקר. אז מה הייתה מההתחלה להגיד שהכספים יעברו עם מנגנוני פיקוח? זה מה שנאמר בהתחלה. זה בדיוק מה שנאמר בהתחלה. נאמר, ללא מנגנוני פיקוח, הכספים לא יעברו. כלומר, אפשר לבוא ולהגיד את זה, שהכספים יעברו עם מנגנוני פיקוח. אפשר להגיד, ללא מנגנוני פיקוח, הכספים לא יעברו. וזה הדבר החשוב, שהכספים הללו יעברו אך ורק כאשר הם מפוקחים. בסופו של דבר, הייתי בחופשה משפחתית בצפון, זה כבר התפרסם ברבים, אין מה לעשות, אבל בדרך הזו עצרתי בחצור הגלילית, עצרתי בבית עסק שנשרף. מאחורי הפשיעה יש כסף גדול שמתגלגל. ואנחנו בממשלה הזאת ובקואליציה הזאת מטפלים בכך. אז אנחנו מטפלים בזה פעם אחת כשהעברתי אצלי בוועדה את החוק, מה שנקרא חוק הפרוטקשן, שגם הוא מתמודד עם התופעה, גם מקל על העמדה לדין וגם מאפשר תפיסה של הכספים, מתוך הבנה שמאחורי הפשיעה הזאת או פשיעה כלכלית עומד כסף גדול, וצריך לעצור אותו, ולא רק האחבר גונב, אלא גם החור גונב, וגם ההבנה שמהכסף ממשלתי בהיקפים אדירים זרם לארגוני פשיעה. הזכרת את הטיול שלך, הטיול שבו הייתה עם משפחתך, ותיעדו אותך, ואתה גם הגשת בקשה למנוע מאותם אנשים שמטרידים אותך ואת משפחתך כשאתה עם הילדים, למנוע מהם להתקרב, למנוע מהם להפריח. התקבלה באופן חלקי הבקשה שלך. אז הבקשה בעצם הייתה מקיפה, וגם התחלנו באמירה כללית על קבוצות, עצם קיומם של קבוצות וואטסאפ שמטרתם היא לא מחאה, היא לא הפגנה, אלא רדיפה, הצקה, שיבוש, הפרעה וכדומה. בעיניי אין להם מקום. זו לא פגיעה בזכות הדמוקרטית להפגין, הפגנה היא נשמת אפה של הדמוקרטיה, ואני מאוד תומך, ולכן גם לא הגשתי בקשות נגד הפגנות, כולל הפגנות פסיקות, כולל הפגנות שנקראו בהם קריאות איומות ונוראיות, כולל הפגנות שגלשו לאלימות, כולל אפילו מקרים שכבר ראינו של חסימה, אירועים רבים, לא צריך להרחיב. יש קו אדום שצריך לעבור, הוא קו אדום ברור. אני שמח שסוף סוף נקבע איזשהו קו, גם אם אני הייתי מעביר את הקו במקום אחר. זה מספק אותך למרות שזה יתקבל חלקית? לא, זה לא מספק, זה לא צריך לספק אותי. יש קבוצת הוואטסאפ, יש כאלו שחגגו כביכול את זה שהבקשה על קבוצת הוואטסאפ נדחתה. העובדה היא שהקבוצה הזאת נסגרה, למרות שאני עדכנתי גם בדיון את עורכי הדין ואת עורך ועורכת הדין של אותן משיבות, שבכוונתי לנסוע לטיול נוסף בצפון. הם היו יכולים להשאיר את הקבוצה פתוחה, הם סגרו את הקבוצה, הם הבינו היטב שנחצה פה קו אדום, ומה שיותר חשוב מההבנה של המארגנות, או מהאמירה החשובה של בית המשפט, זה האמירה של החברה הישראלית. והאמירה של החברה הישראלית, אני יכול לבשר כאן, לא ראיתי זמבורה אחת בכל הצפון. גם האנשים שפנו אליי, ורובם כמובן אמרו דברי תמיכה, חלקם אמרו דברי ביקורת. פנו אליי, פגשו אותי באחד הנחלים, או בקניון, או בכל מקום שבו הייתי. חלק אמרו לי, כל הכבוד, תמשיכו, כל השמחים, סלפי והכל. חלק אמרו לי, אנחנו לא אוהבים את מה שאתה עושה. מצוין, כך עובד הדמוקרטיה. אני מאוד אשמח, מאוד הייתי רוצה
להסתובב כמה שיותר ברחובות, ואת יודעת מה, גם בהפגנות, ולשמוע את האנשים שחושבים אחרת. רק מה, בגלל אותו מיעוט אלים, קיצוני, שמנסה למנוע את השיח, הוא לא מנסה לנצח בוויכוח, הוא מנסה למנוע את הוויכוח, אי אפשר לעשות את זה. בגלל זה אני צריך להסתובב עם מאבטחים, כי הם מנסים לפגוע בעצם היכולת לנהל שיח. אתה היום עדיין עם מאבטחים? כל הזמן. כל הזמן? מאוים ברמה הגבוהה ביותר, ומאובטח. בעקבות האנשים האלו, בעקבות ההצקות האלו. ואיומי רצח וכו', עוד ועוד דברים שאני מקבל. זה לא נגמר בזה. אבל אני אומר, תראי, השיח הולך, ואני חושב שהחברה הישראלית, ולכן מהבחינה הזאת, החברה הישראלית נמצאת במקום טוב. היה קבוצה קטנה, מגובה בהרבה מאוד תקשורת שניסתה לעשות אירועים ופרובוקציות. הציבור הישראלי, גם התומכים וגם המתנגדים, מבינים את הקו האדום הבוהק שעובר בין מחאה והפגנה דמוקרטית לבין הטרדה והצקה, שאת זה מבצעים רק מתי מעט, את זה מבצעים אנשים שנמצאים בשולי המחנה ושישארו בשולי המחנה. היו פה גם באולפן הזה אמירות של ח"כים מהקואליציה שאמרו, כשנחזור מהפגרה, הדבר הראשון שנקדם יהיה הוועדה לבחירת שופטים. אתה מסכים עם זה? שאמר ראש הממשלה, אני ודאי על ראש הממשלה לא אחלוק, אני חושב שזה גם דבר שדווקא אירועי הימים האחרונים מוכיחים כמה הוא חשוב מאוד. אנחנו תכף נגיע על אירועי הימים האחרונים, אבל איך תראה הוועדה הזו? אז יש כמה הצעות של השולחן, מבחינתי יש עקרונות, באמת פחות חשובים, העקרונות מאוד מאוד חשובים, והעיקרון הראשון שמדבר על כך שחייבים גיוון של בית המשפט, אנחנו רואים מה קורה כשיש בית משפט מונוליטי. אז השופטים לא היו שופטים מכהנים? אני חושב, אם תשאלי אותי, אני חושב שבכלל העובדה של השופטים המכהנים יש וטו, זה דבר שחובה להפסיק אותו. זה אגב כולם מסכימים, כולם מבינים שאין לזה הצדקה, גם בהשוואה בינלאומית זה דבר מופרך, שלשופטים יש וטו. זה שבית המשפט לא מגוון זו תקלה חמורה שצריכה טיפול, וכן צריך גם לייצר את המנגנונים, ואחת הדרכים זה הצעה שמונחת היום על שולחן הכנסת, אבל אפשר לחשוב על דרכים נוספות, לוודא שלא תהיה השתלטות, אף אחד לא מעוניין להשתלט על בית המשפט, אף אחד לא מעוניין שיום אחד מישהו ינצח בבחירות, ולמחרת כל בית המשפט הולך הביתה ומתמנה בית משפט חדש. זה דבר שאף אחד לא מעוניין בו, אף אחד לא רוצה אותו, אף אחד לא רצה אותו מלכתחילה, ולכן צריך שכל הצעה תיתן מענה לגיוון, להיעדר השליטה של בית המשפט ביורשיו, ולמניעת השתלטות של רשויות אחרות על בית המשפט. הזכרת יורשים, אנחנו יודעים שהשופט יצחק עמית אמור להיות נשיא בית המשפט העליון הבא אחרי השופטת חיות. בוודאי קראת את התחקיר של קלמן ליבסקינד עליו, ומה דעתך? אני חושב שגם בנושא הזה, קודם כל, עצם השיטת הסניוריטי ובעיותיה הידועות, זה גם חלק מהרעות החולות של השיטה הקיימת. אנחנו בעצם מספרים לנו, אומרים לנו, אנחנו לא ניתן לכם חלילה וחס להחליט מי יהיה נשיא בית משפט עליון, זה מזעזע. אנחנו ניתן למישהו מלפני 20 שנה שמונה, ואז על בסיס הגיל, לא על בסיס היכולות ולא על בסיס שום דבר אחר. אבל מעבר לזה, התחקיר של קלמן ליבסקינד, ושזה חלק מסדרה ארוכה של תחקירים שהוא גם פרסם בעבר, מראה שמערכת המשפט שיודעת להעמיד את כולם במקום בשאלות של ניגודי עניינים ובשאלות של מתקין ותואר מידות ושלטון החוק, כשמדובר על החצר האחורית שלה או על החצר הקדמית שלה, עושה כרצונה. והדבר הזה לא ייתכן, ואחת מהבעיות הקשות, מדברים איתנו כל הזמן על איפה האיזונים, אני מוכן בכל רגע נתון להציב כל איזון שנדרש גם על הכנסת וגם על הממשלה. רק מישהו צריך לאזן גם את בית המשפט. אתה חושב שהוא ראוי להיות נשיא בית המשפט העליון? אני לא חושב ששאלת התחקיר היא השאלה שרלוונטית לשאלה האם הוא ראוי או לא ראוי. אני חושב שהעובדה שהוא הוותיק ביותר, שיטת הסניוריטי, היא לא רלוונטית לשאלת האם הוא ראוי או לא. תשנו את השיטה הזאת? כרגע בוודאי שכאשר הוועדה לבחירת שופטים הרכבה ישתנה, ממילא גם השיקול דעת שלה בשאלה איך ממנים נשיא. נכון להיום מי שבוחר נשיא זו הוועדה לבחירת שופטים. אבל שיטת הסניוריטי לא כתובה בשום מקום בחוק. זה אגב עוד דבר, המצאה ייחודית בישראל, שאת הדברים הם עד כדי כך, שלטון החוק במדינת ישראל הוא כזה, שאת החוק אפשר להתעלם ממנו, אפשר להגיד שהוא לא חל, אפשר לפרש אותו, אפשר לתת לו תחולה עתידית, אפשר לעשות לו כל מיני דברים, אבל הדבר שהוא יותר חזק מהחוק, זה מה שבכלל לא כתוב בשום חוק. הסניוריטי, הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה, כל דברים האלו אין חוק, אז הם עושים מה שהם רוצים. המציאות הזאת חייבת להיפסק. שיטת הסניוריטי גם לה אין מקום.
אנחנו צריכים את שיטת בחירת השופטים, שהיא הדבר שראש הממשלה אמר שהוא הדבר הראשון שעל הפרק, אנחנו צריכים לתת לו מענה כולל אבל מבין השורות אני מבינה שיצחק עמית הוא נשיא העליון הבא. אני לא עוסק בשאלת זהותו של נשיא העליון הבא. מי שצריך לעסוק בסוגיה הזאת, זו הוועדה לבחירת שופטים. רק שהוועדה לבחירת שופטים בהרכבה הנוכחי, שוב, כפי שאמר ראש הממשלה, סיימה את דרכה. אנחנו צריכים לייצר שיטה טובה, ומי שיבחר על ידי הוועדה לבחירת שופטים, שבעזרת השם תקום, הגוף, אותו גוף שממונה על הדבר הזה, הוא צריך להיות נשיא בית המשפט. אוקיי, אז הוועדה לבחירת שופטים היא למעשה אחד מתוך 3 אירועים יגיעו לבג"ץ בחודש הקרוב, בספטמבר. בג"ץ אמור לדון גם בוועדה, גם בנבצרות וגם בעילת הסבירות. אתה רואה את האירוע הזה מתגלגל להתנגשות? אני חושב שאנחנו כבר במסלול התנגשות, ואנחנו במסלול התנגשות כבר הרבה מאוד שנים. כל הזמן אומרים משבר חוקתי, אנחנו כבר במשבר חוקתי מאוד מאוד עמוק מזה שנים. זה בהחלט עלול להחמיר את המצב. ואני תמה, באמת תמה, על שופטי בית המשפט העליון ועל אסתר חיות, נשיאת בית המשפט העליון, שפשוט אוטמים את אוזניהם, הם לא מקשיבים, הם לא קשובים לדרישה. אתה באמת תמה? כן, אני תמה. עדיין? כן, עדיין. אתה היית בטוחה שאתה כבר התרגלת ל-DNA, למדיניות? אני עדיין תמה גם מאנשים שאת יודעת מה, עם כל המחלוקות שיש לי איתם, אני לתומי חשבתי, ואת יודעת מה, אולי עדיין רוצה לחשוב שאכפת להם ממדינת ישראל, שאכפת להם ממה שקורה פה, ומי שלא מקשיב לכך שהרוב המוחלט של מדינת ישראל אומר, אנחנו רוצים תיקונים במערכת המשפט, והוא דוהר ליצירת עוד העמקת המשבר החוקתי, ועוד התנגשות בין הרשויות, ועוד ועוד. כל הזמן הרי, בזמן האחרון, בחצי שנה האחרונה, דיברו איתנו ואמרו לנו, אנחנו רוצים שתפעלו בהסכמה, נכון? שתנסו להגיע להסכמות ולפשרות. איך נשב ונגיע להסכמות? נניח שאנחנו בכנסת נגיע להסכמות, אוקיי? נניח שיקרה הנס והפלא, ודובי לולו א' ודובי לולו ב' באופוזיציה יחליטו שנמאס להם להיות דובי לולו, והם רוצים להגיע להסכמות. יש מערכת שלמה בבית המשפט, שכל הסכמה שאנחנו נגיע אליה יגיד, לא מקובל עליי. אז בשביל מה שנגיע להסכמות? מה זה יעזור? ולכן, כל זמן שבית המשפט לא יבוא ויגיד, אני, שלטון החוק מחייב גם אותי, ואם הכנסת קבע, אז אני מקווה עדיין, יש שופטים גם בתוך ההרכב, אני מקווה שהשופטים שיש להם טיפת אחריות לעתידה של מדינת ישראל, יבינו שאסור להם לשבור את החוט האחרון שהופך את מדינת ישראל למדינת חוק ולמדינה דמוקרטית. מה אתה חושב שבג"ץ יעשה כשיגיעו אליו עתירות נגד הוועדה לחקירת הרוגלות? שוב, אני חושב שבית המשפט לא אמור להתעסק בזה. אני חושב אתה תמים? אתה לא תמים. אתה יודע שהוא מתעסק בזה. אני לא תמים. הוא מתעסק אפילו בנבצרות. אני לא תמים. אני אומר את דעתי. אני חושב שבית המשפט לא אמור להתעסק בזה מסיבה מאוד פשוטה. כל רוגלה שהותקנה במכשירו של אדם, יש מאחורי הסיפור הזה גם שופט. מישהו שנתן צו. עכשיו, או שמערכת המשפט שמספרת לנו, השכם והערב, על כך שחייבים איזונים ובלמים, וחייבים בקרה, וחייבים ביקורת, אז אחת מהשתיים. אם כולם צריכים ביקורת, אם כל רשות צריכה לאזן את חברתה, איך יכול להיות שכל פעם שמישהו מנסה לאזן, או את בית המשפט, או את היועץ המשפטי לממשלה, או להקים גוף בקרה על הפרקליטות, או לשנות במשהו את סמכויותיו של בית המשפט העליון, אז התשובה היא בשום פנים ואופן לא, על זה יישפך דם. איך יכול להיות? אז זאת אומרת שיש פה רשות שאומרת, כולם צריכים בקרה, כולם צריכים איזון, חוץ ממני, וזה אין לו בסיס בדמוקרטיה. הוועדת חקירה לפרשת הרוגלות, מי לדעתך הוא העד המרכזי בסיפור הזה? לא, יש הרבה סוגיות שצריכות להיבדק שם, גם סוגיית הרכש, וגם סוגיית השימוש, וסוגיית הגישה למידע, וסוגיית השימוש בתיקים. יש סוגיות רבות. ומי האנשים שהיו אמונים על הדברים האלה? אם הייתי יודע, לא הייתי צריך ועדת חקירה, נכון? אבל אני חושב שהליכי הרכש במשטרה, אני חושב צריכים להיבדק היטב. צריכים לדעת מי קיבל את ההחלטה לרכוש... המפכ"ל לשעבר, לא? יכול להיות. צריך לרכוש מערכת. מי קיבל את ההחלטה לרכוש מערכת שעל פי החוק אסור היה שתהיה אותה למשטרה? מי קיבל את ההחלטה לעשות בה שימוש ובדרך שבה היא נעשתה? מי אישר כל מיני שימוש בה במקרים שבהם לא היה צריך להגיש? מי הגיש בקשות לבית המשפט בלי ליידע את השופטים מהיכולות של המערכת? מי ביועץ המשפטי לממשלה ובפרקליטות כשל בפיקוח על הדברים הללו? יש המון שאלות, בשביל זה צריך ועדת חקירה מאוד רצינית. שאלה לסיום, אתמול בוועדת הממשלה, גם לוין, גם קרעי וגם אחרים אמרו שהיועמ"שית גלי בהרב מיארה כופה את דעתה ואת המדיניות שלה על יועמ"שים של המשרדים. אתה מתכוון לעשות עם זה משהו?
אני חושב שגם כל נושא, מעמדו של היועץ המשפטי לממשלה. שזה חוק היועמ"שים שלך. זה לאו דווקא חוק היועמ"שים, חוק היועמ"שים עוסק בנושא אחר, אבל זה כל נושא מעמדו של היועץ המשפטי לממשלה, טעון תיקון יסודי. ואני אומר שוב, אין שום סיבה בעולם שתיקון שכזה לא יעשה בהסכמה. אני רוצה להזכיר לכם, מצע הבחירות של גדעון סער מדבר על פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. אתה כל הזמן מדבר על הסכמה, אתה מתכוון לקדם ישיבה לקידום דברים רק בהסכמה? אני לא אמרתי רק בהסכמה, אמרתי שצריך לנסות לפעול להגיע לדבר הזה הסכמה, ואין שום סיבה שלא תהיה הסכמה. אבל בוודאי ובוודאי שאנחנו לא ניתן לאותם דובי לולואים שדיברנו עליהם קודם, להטיל וטו על רצונו של הרוב המוחלט של הציבור הישראלי. הציבור הישראלי רוצה תיקון מערכת משפט, הוא רוצה שזה יעשה בהסכמה, אבל הוא מבין, וככל שחולף הזמן הוא מבין יותר, שמה שעומד בינינו לבין תיקון מערכת המשפט בהסכמה, זה לא הרצון שלי, או הרצון של השר לוין, או הרצון של הממשלה, אלא קבוצה קטנה, לעתים כוחנית ואלימה, שמנסה למנוע בכל דרך אפשרי, ואני חושב שכשאנחנו רואים את אותם אנשים שהפגינו נגד הנשיא הרצוג, על חטאו החמור שמנסה להגיע להסכמות, בלי שום קשר כרגע מה אני חושב על התהליך שהתרחש שם, זה רק מראה שעצם השיח מבחינתם הוא פסול. כן. יש פה אנשים שניסו להמציא מנגנון מאוד מיוחד. דמוקרטיה שבה הרוב המוחלט של הציבור איננו חלק מהמשחק. זה לא דמוקרטיה וזה לא יעבור. שמחה רוטמן, תודה רבה. תודה רבה. שלום לבועז גולן. אהלן. איך עברה לך הדרך? דובי לא. הכל לא. הכל לא. הנה, מעכשיו כן.